זה נידון, זה שאלה מאוד מעניינת. ממה נולד קוש? עכשיו, אחרי כל זה, אנחנו יכולים לדון, קריה, זה אותו שזה אותו, ארתרשסטה, קורש, דריווש, זה הבן של אסתר. שהמתאורת שלה גדולה מאוד, הוא יהודי או לא יהודי? יהודי זה לא משהו בו, אם היה יהודי, הוא יהודי. הרב, אריזן אומר שכיוון שהוא בא מהשן, הוא גוי. כן, כן. נכון, בעץ חיים כתוב, בגלל שהוא בא מהשדה, הוא גוי, אבל בגלל שזו השדה של אסתר, אז הוא היה בו צד טוב. אבל לא כולם מסכימים עם זה. כן, הוא יהודי. מה? איפה רואים? בשעה שאסתר אמרה לו, נפשי, לחשברוש, נפשי בשלתי ועמי בבקשתי, אז פעם ראשונה שהיא גילתה לו שהיא יהודיה. אז כתוב במדרש שאז הוא נרגע מאוד החשברוש. אחד הסיבות שהתהפכה דעתו נגד אמן, זה היה בגלל שאסתר גילתה לו. למה? כי מנהג המלכים היה, בשעה שהמליכו אותם, לשאול ביודעים, בהצטגנות, בכוכבים, במזלות, מי ימלוך אחריהם. תמיד הם רצו לדעת מי יהיה המלך אחריהם. אז אמרו לו, האחוזים בכוכבים, שהמלך אחריו יהיה יהודי. אז לכן הוא שנא את היהודים. כי הוא אמר, איך יהודי יהיה מלך אחריי? הם ימרדו בי, יהרגו אותי, ויקחו לי ממני את המלוכה. וזו היה הסיבה שהיה נגד עם ישראל, נגד זה. לכן הוא התרצה לגזרת אמן. שעכשיו היא גילתה לו שהיא יהודיה, אז הוא הבין שזה יתקיים בעצם בבן שלו. מיד התהפך ליבו לאהבה. לא יודעים לאהבה, כל פעמים לא לפחד כנגד עם ישראל. אבל באמת יש שאלה אם הוא יהודי או לא. למה? רבנו ארי כותב במפורש שהוא לא יהודי, כי הוא בא מהשדה והוא לא בא מאסתר. אבל היה בו טוב מצד של השדה של אסתר. אבל ראיתי שמפרשים שואלים, איך בכלל כל הסיפור הזה של ההולדה והעיבור היה? שדים, כתוב, אחד מהדרכים ששדים, שינדלידים דומים לבני אדם, פרים ורבים כבני אדם. אוקיי, אז יש מציאות. יש מציאות שיכולה להיקלט להיריון שדה. זה דבר ידוע. בסדר, אבל זה, אחרי הכל זה הגוף של אסתר. אז עכשיו היה קליטה, היא נקלטה להיריון, הגוף חזר לאסתר. נו, אז אסתר חזרה לגוף הזה. ראיתי, אני לא זוכר, אני חושב שזה הרב יהודה פתאי כותב, שאסתר הייתה פונדקאית. זה הפונדקאית הראשונה שאנחנו מכירים. היא שרבה את הזה. מחר את זה עולה בפוסקים לפי זה. מה? האם בעלת הרחם או הביצית? כן, זה ממש סוגיה פלאית הזה. היה לי לפני שנתיים, היה לי איזה ויכוח עם יהודי, תלמיד חכם בירושלים, אומר, אין כזה דבר. אסתר נולדה, הכורש נולד מאסתר, יש לו דין של יהודי. אמרתי לו, בסדר, אבל תראה, בכל אופן זה. הרבנו ארי אומר, לא כך. מעניין, הוא יודע קבלה, אבל הוא לא הסכים עם הרבנו ארי.